היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז בסרטון הקודם שאלתי אתכם איזה קינוח אתם הכי אוהבים לאכול בחורף, והאמת שברוב קולות עניתם קרמבו. אז היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים קרמבו בתוך קרמבו. נשמע מסובך? אתם לא תאמינו כמה שזה קל. מבפנים קרם תות שמנת מפנק, מבחוץ קרם של קרמבו, וכל זה מונח על עוגיה רכה ומפנקת. הסרטון הזה זה סרטון שיתוף פעולה שלי ושל מיימונס, ואת העוגיית וניל אני הולכת להכין מאפקה להכנת עוגת וניל של מיימונס הכי קל בעולם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נשתמש באפקה להכנת עוגת וניל ונעביר לקערה. נוסיף שתי ביצים ו-30 גרם חמאה או מחמאה. נערבל עד לקבלת בצק דביק. ניקח כפית מהבצק ונגלגל עם ידיים משומנות. חשוב שהעיגולים יהיו פיצים, העוגיה ממש ממש גודלת באפייה. נעביר לתבנית מרופדת בנייר אפייה ונאפה בתנור שחומה מראש ל-170 מעלות 8 עד 10 דקות. לקרם תות נשתמש ב-250 מיל שמנת מתוקה, חצי כוס תות עם תכונים וסקית פודינג וניל. נקציף את התערובת עד לקבלת קצף יציב. נעביר לסקית זילוף עם צנטר עגול חלק ונזלף במרכז העוגיה קרמבו קטן. נכניס למקפיא ובינתיים נכין את המרנג. בקערה שמונחת על סיר עם מים חמים, כלומר בן מרי, נשים שני חלבונים, כוס סוכר וכפית תמצית וניל. נערבב כרבע שעה עד שהסוכר נמס לגמרי בתערובת. אפשר לבדוק עם האצבע שהתערובת חלקה ואין גרגירים. נעביר לקערת המיקסר ונקציף כרבע שעה עד לקבלת מרנג חזק, מבריק ויציב. נעביר שוב לסקית זילוף עם צנטר עגול חלק ונזלף מסביב לקרמבו הקטן. נכניס למקפיא ובינתיים נמיס במיקרו שוקולד רובי שאפשר היום למצוא בסופר, ונזגג את השוקולד עם סקית זילוף או עם כפית, איך שבא לכם. אפשר להוסיף גם סוכריות. וטאדאם! קרמבו בתוך קרמבו, תראו כמה שזה מהמם! טוב, אני פשוט מאולפת פה מהתוצאה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות רעיון לאתגרים ושיתופי פעולה מגניבים, ונעבור למבחן הטעימה.